שלום חברים, היום אני רוצה להדגים לכם ולהסביר לכם תרגיל חדש, איך לבצע אותו נכון, מה הטעויות שלו, מה לעשות נכון, מה כדאי לעשות, מה לא כדאי לעשות. התרגיל הזה נקרא פשיטת מרפקים כנגד פול עליון. התרגיל הזה בדרך כלל מבצעים עם כל מיני אביזרים, אבל היום אני אראה לכם שלושה אביזרים העיקריים והבסיסיים. אז בואו נתקדם לביצוע ולהדגמה. אחד האביזרים העיקריים שמבצעים את התרגיל פשיטת מרפקים כנגד פול עליון זה מוט קצר. אפשר גם לבצע את התרגיל הזה עם חבל ומשולש. חברים, אתם תופסים מוט ברוחב כתפיים, מצמידים את המרפקים לצידי הגוף ומתחילים לבצע את התרגיל. מומלץ להגיע באזור של 90 מעלות ולהוריד מוט בחזרה לקיבוץ מלא. הביצוע הזה מתייחס לכל האביזר, לא משנה אם זה חבל או משולש או מוט קצר. חברים, אם החלטתם לבצע את התרגיל הזה עם חבל, בשביל להפעיל שריר כמו שצריך ולהגיע לקיבוץ מלא, מומלץ לפתוח את החבל לצדדים בסוף התנועה. חברים, הביצוע הזה לא מדויק, יש פה ניתוק של המרפקים מצידי הגוף והרמת ידיים בהגזמה יותר מ-90 מעלות. חברים, להזיז גב תוך כדי ביצוע גם לא מומלץ. ככה אתם מייצרים לחץ ופוגעים בגב תחתון. חברים, כשאתם עומדים בעמידה ישרה וגב שלכם במצב ישר, אתם על הדרך מפעילים את שרירי בטן וגב תחתון כשרירים מעצבים. הם עובדים במצב סטטי. חברים, וכשאתם עומדים עם רגל קדימה וגב שלכם בהטייה, אתם מנטרלים את השרירים המעצבים. זה ההבדל כשגב ישר או גב בהטייה. חברים, שמחתי להסביר לכם ולהדגים לכם עוד תרגיל נוסף. מקווה שתשתמשו בזה. סך הכל כל הסרטונים שאני מוציא לכם בשבילכם. נאחל לכם רק בריאות, הצלחה, להגיע לכל המטרות שלכם. אוהב אתכם. תודה רבה ונתראה בקרוב.